ברוכים הבאים לחדשות הטבעונות, התוכנית שבה המיקרופון בידיים שלנו. אני עטליה גוטשלק ובהמשך יצטרף אליי אורן בן יוסף. היום בחדשות הטבעונות נדבר על גני ילדים טבעוניים, ההודעה על הורדת המיסים על המשלוחים החיים והמחאה שפרצה בעקבות זאת, פרויקט הבזריסטיות וסרט ישראלי חדש על אקטיביסט טבעוני. יישארו איתנו. בפסטיבל דוק אביב, פסטיבל בינלאומי לקולנוע דוקומנטרי שחל השבוע בתל אביב, מוצג הסרט החיים על פי אוהד. הסרט עוקב אחר אוהד כהן, פעיל טבעוני שמנסה לחזור לחיק המשפחה לאחר נתק של שנים על רקע בחירתו בטבעונות אקטיביסטית. לצד רצונו לחזור לקשר, הוא עדיין אינו מסכים עם דרך חייהם כאוכלי בשר ומוצרים מן החי. דרך עיניו של בעלי חיים, העולם הזה הוא שחור. זה יותר שחור משחור. איזה עונש קיבלנו שזה אכפת כל כך. את הסרט ביים וצילם במשך יותר מ3 שנים דניאל ארליך, פעיל טבעוני מוערך בפני עצמו. דניאל הפעיל את דף הפייסבוק וערוץ היוטיוב יומן חייתי, והוא מקימי אתר האינטרנט גרי TV, שמקדם את הרצאתו של גרי יורובסקי בארץ. הסרט מתחרה בקטגוריית הסרטים הישראליים, ויוקרן 4 פעמים בסינמטק ובבר קיימא. אתם מוזמנים להתעדכן באתר הפסטיבל ולצפות בטריילר דרך הלינקים המצורפים. הורים טבעוניים לילדים בגיל הגן מחפשים מסגרות חינוכיות לילדיהם אשר משקפות את תפיסת עולמם. ניתן כיום למצוא גנים המציעים מגוון אלטרנטיבות תזונתיות, כגון אוכל אורגני, תפריט צמחוני, תפריטים נטולי מוצרי חלב ואפילו גנים נטולי גלוטן. אין הרבה גנים אשר מגישים אוכל טבעוני לחלוטין ומחנכים לטבעונות, והורים רבים נאלצים להתפשר על גנים צמחוניים או לספק את האוכל לילדיהם בעצמם. בתקופה האחרונה מספר הגנים הטבעוניים עולה עקב העלייה בביקוש. נסענו לקריית טבעון לבקר בגן כזה. שמי בר, אני טבעונית, אני בת 38 עוד מעט, אני טבעונית מגיל 16. פתחתי את הגן לפני 4 שנים, אז הוא בעצם היה צמחוני, ואחרי ההרצאה של גרי נפקחו עיניי, וככה המודעות של הטבעונות תפסה עומק יותר רציני. יום למחרת שצפיתי בהרצאה זה היה ברור שהגן יהיה טבעוני. אני לא אוכל לתת לילדים שום דבר שהוא כרוך בסבל לבעלי חיים. המהלך התקבל מאוד בברכה. זאת אומרת, כמו כל אדם שמעביר את העסק שלו לטבעונות, יש את החששות, יש את התגובות מהסביבה, שזה טעות, ואנשים ייבהלו, ואני אתפס כקיצונית, אבל הייתה לי בהירות מאוד גדולה שאני אלך עם האמת שלי שם. יש לנו פה ברווזים נורא חמודים שהיו צריכים בית. וכאן אני מאוד מקווה שנעשה בקרוב דיר קטן, בית לעיזים וכבשים שמחפשות בית. יש לנו חברות תרנגולות מכל מיני סוגים, שניצלו מלולי סוללה וגם מתעשיית הבשר. אני לא מדברת עם ילדים על תעשייה, יש הורים שכן מדברים, יש הורים שלא. זאת אומרת, בוא נאמר שאם ילד ישאל אותי אם אני אוכלת שניצל ואני אגיד לו לא, והוא ישאל אותי למה, אז אני אגיד לו כי שניצל זה תרנגולת ותרנגולת היא חברה, אבל אני לא אגיד לו מילים כמו התעללות וסבל, זה לא נכון, אני לא מאמינה בזה. יש לנו מעט מאוד מחלות חורף, מעט מאוד, הם באמת מאוד בריאים, הם מאוד חזקים, הרגשה היא מאוד של ויטליות ושל חיוניות ככה בגן. אנחנו אוכלים אוכל מאוד טוב, מגוון, וגם מתוקים, כן, גם עוגות ופנקקס, וגם כמובן תבשילים ופשטידות. ואת חשה איזושהי עלייה בביקוש לגנים טבעוניים, הורים טבעוניים שמחפשים גנים? אני חשה יותר פתיחות לזה, זאת אומרת שגם כשמגיעים אליי אנשים שהם לא טבעונים והם שומעים שהגן הוא טבעוני, אז הם אומרים, יופי. זאת אומרת, הם לא מפחדים מזה, זה לא כבר משהו שהוא מאיים עליהם או מרתיע אותם, זה כבר לא מילה שהיא כל כך מאיימת, או מרתיעה, או וואו, מה זה אומר, הילד יהיו חוסרים. המחשבות האלה כבר פחות מגיעות.
ממשלות בכל העולם מבינות כי הפחתת צריכת המזון מן החי תורמת לבריאות האוכלוסייה ויכולה לצמצם תשלום על שירותי בריאות וביטוחים, אך לא ממשלת ישראל. לאחר שהוריד את מיסי היבוא על משקאות בעלי אחוז אלכוהול גבוה והוריד את מחיר השמנת המתוקה רוויית השומן, הכריז לאחרונה שר האוצר יאיר לפיד כי במסגרת המאבק ביוקר המזון יש להתמקד במוצרי החלב והבשר. למרות שמוצרים אלה כבר מסובסדים בדרכים שונות, ולמרות שצריכת מזון מן החי אחראית לגורמי התמותה המובילים בישראל ובעולם המערבי, החליט לפיד לבטל לחלוטין את המכס על משלוחים חיים מאוסטרליה, וכן להעניק כ-70 מיליון שקלים נוספים מכספי הציבור למפטמות עגלים ולקמפיין שיעודד אכילת בשר. לצערנו, דווקא מחירם של פירות וירקות נשאר יציב במשק הישראלי, ולא מכיוון שכמות היבולים מוגבלת, אלא על ידי השמדת טונות רבות של ירקות ופירות, שאם היו משווקים, היו גורמים לירידה במחירם. בכל שנה מתקבלים דוחות חוזרים ונשנים מטעם האו"ם וגופים בינלאומיים אחרים, הקוראים לעבור לתזונה צמחית למען בריאות האדם, למען צמצום פליטת גזי החממה, צמצום כריתת היערות לצורך גידול חיות, וזיהום האדמה שגורמות תעשיות המזון מן החי. בישראל יש גידול מתמיד בתחלואה בכל התחומים הקשורים לצריכת מזון מן החי. השמנת יתר, מחלות לב, סרטן השד, ההרמונית, המעי הגס ואחרים, סכרת ומחלות קשות נוספות שהוכח מעל לכל ספק כי שכיחותן ותפוצתן עולה בצורה ניכרת כאשר צורכים בשר, מוצרי חלב וביצים. לפיד וחבריו כמובן גם מתעלמים מהסבל הנורא וההתעללות שעוברים אלפי בעלי חיים במשלוחים מאוסטרליה, ולצורך ההחלטה הפופוליסטית של הורדת מחיר הבשר, הם מבחינתם רק מוצרים. ההחלטות השערורייתיות של משרד האוצר גררו 3 הפגנות עוקבות. הראשונה התרחשה מול כיכר הבימה והתנגדה לסבסוד התזונה המזיקה וסבל בעלי החיים. השנייה התרחשה מול ביתו של השר לפיד ומחתה על כך שהוזלה אמיתית היא של חיי העגלים והכבשים ולא של תוויות מחירים. והשלישית התקיימה מול משכן הכנסת. הפגנה נוספת מתוכננת ל-12 במאי מול שגרירות אוסטרליה ותמחה על אותו נושא מכיוון אחר. המפגינים יקראו לממשלת אוסטרליה להפסיק את סחר בעלי החיים והמשלוחים מכיוון שאינם עומדים בתקנים של האוסטרלים עצמם. במקביל להפגנה הזו התקיימו הפגנות דומות במדינות שונות בעולם. לפני כ3 שנים הקימה נוגה רוזנברג בשיתוף עם גיסתה את פרויקט הבזריסטיות למען בעלי חיים. בבזר נמכרים עשרות בגדים ופריטים יד שנייה, כאשר הרווחים משמשים לטיפול, סירוס ועיקור של כלבים וחתולים. את הרעיון שאבה נוגה מארץ הולדתה, ארגנטינה. שם ירידי חצר הם תופעה פופולרית. נוגה ניהלה בעבר את עמותת חיים לבעלי חיים, וכיום עוסקת בתחום החינוך המיוחד. הבזר נערך כל שבת שנייה בחצר ביתה שבחולון, ולאחרונה אף התרחב הפרויקט, והוא כולל דוכן הנפתח בימי שלישי ושישי בשוק העתיקות שבכיכר דיזנגוף בתל אביב. בחודשיים האחרונים משמש הכסף לסגירת חוב למרפאה וטרינרית שעומד על 7,000 שקלים. לצורך הצלחת הפרויקט לא נדרשות תרומות כספיות, אך ביקור וקנייה ביריד יועילו. עוד אפשר לעזור על ידי תרומות בגדים וחפצים, הסעה ואיסוף של התרומות, וכן עזרה בתפעול שוטף של הבזר. אתם מוזמנים ליצור קשר בדף הפייסבוק של הבזריסטיות. זהו להפעם. אתם מוזמנים להיכנס לדף הפייסבוק שלנו ולהתעדכן באופן יומיומי, ואנחנו ניפגש בעוד שבועיים במהדורה הבאה. להתראות.